פורים נחגג השבוע, והכדורגלנים שלנו כמובן לא פספסו את ההזדמנות לחגוג. נתחיל עם מכבי תל אביב, שהקימה אירוע נוצץ עם דור ונואל על תקן הכלב לבים, שרני עיני שהפך לשליח של וולט, דן גלזר והחברה הלכו על לוק המומיות, אבל מעל כולם גנבו את ההצגה איתן ושיר טיבי, שהתחפשו לשופטת ולמסך עבר וזכו במקום הראשון, די בצדק. עדיין בפורים, מליקסון עשה שמח לילדה והתחפש איתה לאנה ואלזה. מאור ומירן הלכו לוק הליצן במסיבה של האדומים מתל אביב. גם משפחת רוקביצה נהנתה מאווירת החג. ולמרות שערן זהבי נמצא במחנה האימונים בדובאי, שי והילדים לא פספסו הזדמנות להתחפש. ואם כבר חגיגות, אז אבי ריקה ניצל את החג כדי לבשר לקבוצה, ובכלל העוקבים שלו שהוא ומעיין שלו מצפים לילד שלישי. שיהיה בשעה טובה. ירדן שואה אמנם לא מרוצה על הדשא בחיפה, אבל עושה הרושם שמחוץ לדשא, הוא עושה חיים. נתחיל בקריוקי יחד עם רז מאיר. ולא יגבר לבכות, ואני מקבל את הכללות. נמשיך לחדרי הבריחה עם החברים הירוקים, ונקנח באווירת הפורים. שימו לב מה הוא עושה לאופרי הרד. נמשיך בשמחות, אתלטיקו בלבאו חגגה את העלייה לגמר גביע המלך הספרדי, ובבלבאו כמו בבלבאו חוגגים בצורה יוצאת דופן. גם פריז סן ז'רמן חגגה את ההפלה לרבע גמר ליגת האלופות על חשבון דורטמונד, ומצאו שם תזמון מושלם לנקום בהרלינג הולנד ולחגוג בדיוק באותה הצורה בה הוא חוגג. תומס מולר מוצא תחביבים אחרים מחוץ לכדורגל, שימו לב לתחביב הזה שלא חשבתם שתשמעו, מיילד של סוסה. בהחלט מרגש. זוכרים שסיפרנו לכם על הסרטון של רגילון ומרתה דיאז שלו? אז הגיע הזמן שתכירו את האחת של רגילון. מרתה בת ה-19 נחשבת לכוכבת יוטיוב של ממש בספרד, ומנהלת חשבון אינסטגרם של 2 מיליון עוקבים, ואפשר להבין גם למה. השניים אגב עדיין לא עלו תמונה משותפת יחד, אבל בטיק טוק הם ממש הפכו לצמד חמד.